היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, אדוני, תודה על הדברים המרגשים שלך. אני רוצה בהזדמנות זו לנחם גם אותך. חברי חברי הכנסת, אני נרגשת לעמוד כאן ולשאת דברים בישיבה המיוחדת לזכרה של השרה לשעבר חברת הכנסת שולמית אלוני. כבר דובר רבות איך שולמית אלוני הייתה אישה אדירה, אמיצה, פורצת דרך, לוחמת צדק חסרת פחד ומעצורים. ואני חושבת, חברי חברי הכנסת, שהיא תישאר לעולם דמות השראה לכל ישראלי ששוחר למדינה מתוקנת ושהשוויון וזכויות האדם נמצאים בליבו. שולמית אלוני הייתה מהלוחמות הראשונות והידועות בכפייה הדתית. כך גם חברי חברי הכנסת הכרנו לראשונה באופן אישי כשנלחמנו בפתח תקווה. זה היה בשנת 84 לפתיחת קולנוע היכל בלילות שבת. הפגנו במשך חצי שנה והקולנוע נפתח, והמאבק הזה הפך לסמל במאבק בכפייה הדתית. אלוני לא עשתה את זה מטעמים של שנאת דת או שנאת יהדות. הייתה לה ביקורת קשה נגד אלו שעושים בדת שימוש של קרדום לחפור בו. היא מתחה ביקורת על פוליטיקאים ובעלי עניין שעשו שימוש בדת. והיא אמרה, ואני מצטטת, ישראל הפורחת, החופשית והנאורה, שהתהדרה במחקר ובקדמה, מנמיכה את קומתה בפני הרבנים, החרדים והמתנחלים, התובעים לעצמם הכל בשם הדת. חברי חברי הכנסת, אני נפרדת משולה בידיעה שהיא לא רק שעשתה בעצמה כל כך הרבה למען הערכים שהיא ואנחנו מאמינים בהם, אלא בתחושת גאווה גדולה על כך שאני עצמי וחברי ואתם משתייכים לדור שלם של אזרחים ששולמית אלוני העמידה בישראל, דור שהנחילה לו את האמונה חסרת הפשרות בערכים שבתחילת דרכה כשהיא דיברה עליהם הם היו אפילו עוד יותר שנויים במחלוקת ממה שהם היום. שולמית אלוני הכניסה לתודעה הציבורית ולשיח את עליונות העיקרון של שוויון מוחלט בין כל בני האדם, ללא הבדל דת, גזע, מין ומגדר, את הנשגבות של חיים לסיום הכיבוש וחתירה לשלום, את החשיפה לפמיניזם וחברי חברי הכנסת לרעיון שהיה אז כל כך שערורייתי שנשים הן גם כן בני אדם. חברי חברי הכנסת, יש כאן דור שבהשראתה הולך יום יום עם סרגל מוסרי שמציב בראשו את השאיפה הבלתי פוסקת להשגת חופש מוחלט מכפייה ומניצול לכל בני האדם באשר הם, ומעל הכל חוסר נכונות להתפשר או להתערטל מערכיה ומהעקרונות שלה למען השררה ולמען הכבוד. זו המורשת של שולמית אלוני. חברי חברי הכנסת, אני רוצה לצטט קטע קצר שאמרה שולמית אלוני בשנת 96. הבעיה שלנו היא חברתית והתרבותית, היא אמרה. רוב הציבור בישראל רוצה בחברה דמוקרטית ופתוחה, רוצה בחברת רווחה ורוצה בגילויי סולידריות כלפי אלה שאין להם. ואם לא נבנה כאן חברה אזרחית פעילה ואכפתית, אנו עשויים להישאב מבלי משים, היא המשיכה, אל תוך הגטו החדש-ישן של קנאות דתית לאומנית אלימה ומסוכנת. השאיפה הנושנה להיות חברת מופת אינה רק פנטזיה של דור המייסדים, זה חלק מהאתוס הישראלי, אמרה אלוני, ולכן צריך להפשיל שרוולים, להתייצב ולעזור, סוף ציטוט. את הדברים האלה אמרה שולמית אלוני לעידית זרטל בספר שנקרא לא יכולה אחרת, והיא באמת לא יכלה אחרת. רוח הלחימה שאפיינה אותה סחפה אחרי התומכים רבים וגם מתנגדים, חייבים לומר, שהרבה מאוד פעמים חששו מדעותיה וגם ניסו לעצור אותה ולא חסכו איומים ולא חסכו הפחדות ונסו לעשות לה גם דה-לגיטימציה. אבל זה מיותר לציין, חברי חברי הכנסת, ששולמית אלוני לא שתקה, היא בוודאי לא ריככה את עמדותיה. גם כשהיא קיבלה את פרס ישראל היא אמרה, אני מצטטת, אני מתגעגעת לחברה שהיינו יכולים להיות. כשנלחמנו, כשהלכנו למעברות, כשהתגייסנו לכל קריאה, היו לנו ציפיות גדולות, היא אמרה, אבל יצא לנו משהו אחר.
לא השכלנו לעבור ממעמד של עדה דתית למדרגה של מדינה ריבונית עם חוקה ונורמות אחידות. והוסיפה ואמרה, אילו היה היום נביא בישראל, הוא היה בוכה. ואני אומרת לכם, חברי חברי הכנסת, אם אכן היה נביא בישראל היום, הוא היה בוכה. הוא היה בוכה כי אין כאן מי שיתייצב באומץ להוביל תהליך שלום ולהבטיח את עתידה הדמוקרטי של מדינת ישראל. הוא היה בוכה על כך שיש לנו הנהגה פחדנית שלא מסוגלת להתייצב נגד גילויי אלימות מכוערים מאין כמוהם. וכיוון שהיא הייתה חברת כנסת ושרה בכנסת ישראל, אני חושבת שהיא הייתה מזדעזעת מכך שהכנסת, במקום להגן ולבצר את צביונה הדמוקרטי של המדינה, הפכה להיות לכנסת מקארתיסטית, פופוליסטית, שמחוקקת חוקים גזעניים. חברי חברי הכנסת, זה מאיץ את הריקבון שפשה בחברה הישראלית. אם היה נביא בישראל, חברי חברי הכנסת, כי דבריה הנכוחים של אלוני, הוא אכן היה בוכה. עבורי ועבור רבים אחרים, שולמית אלוני ייצגה את הכרזת העצמאות האותנטית. הכרזה שחברי ואני במרץ רואים את עצמנו מחויבים להמשיך בדרכה ולפעול להגשמת הערכים שלאורם אלוני חיה ושעליהם היא הגנה במשך כל שנות פעילותה הציבורית המפוארת. כי במדינת ישראל האלימה והרעה של 2014 זה לא מספיק לדעת את האמת. זה ממש לא מספיק, חברי חברי הכנסת, להחזיק בכל הדעות הנכונות בדלת אמותינו. וזה לחלוטין לא מספיק לקנא באומות העולם ולבכות את מר גורלנו. לא כך תפסה שולמית אלוני את מקומה, בעצם את מקומו של כל אדם מוסרי. שולמית אלוני לימדה אותנו שאין לנו את הפריבילגיה להיות פסיביים, לפקפק בצדקת דרכנו או לפחד. שבשום פנים ואופן, חברי חברי הכנסת, אין לנו את הפריבילגיה שלא להיות אמיצים. ולכן, דווקא מול הלך רוח ציבורי גזעני מסית ואלים, ששולל את זכות הקיום של כל מי שאינו יהודי, של כל מי שאינו אח, של כל מי שאינו מוכן לנקוט באלימות על מזבח הפונדמנטליזם, דווקא מול כל אלה אנחנו חייבים את הכוח להיאבק למען דרכה של שולמית אלוני. אני רוצה לסיים ולומר, חברי, חובה עלינו תמיד להניף את דגל הצדק, המוסר והשוויון. חובה עלינו לדאוג במו ידינו לכך שמדינת ישראל שלנו תהיה מקום ששולמית אלוני האדירה לא נלחמה עליו לשווא. חובה עלינו לעשות צדק בלבנו, וצדק עם מפעלותיה הכבירים שהפכו את מדינת ישראל למקום שטוב יותר לחיות בו, למענה, למעננו ולמען הדורות הבאים. יהי זכרה ברוך. תודה לחברת הכנסת זהבה גלאון. אני מזמין